נעזור לכם בהמשך, ועכשיו אני רוצה להגיד בוקר טוב לשלושה מוזיקאים צעירים שזכו לאחרונה בקרן אמריקה ישראל, והם בעצם מוזיקאי העתיד שלנו, אז אתם רוצים להציג עצמכם? אוקיי. כן. עדן. אני עדן מרושניק, בת 11, מנתניה, ואני לומדת מגיל 5 פסנתר. מגיל 5, וואו, כבר 6 שנים את מנגנת על פסנתר. כן. יפה מאוד. לורל? בוקר טוב, אני לורל ברשי, בת 15. עולה לכיתה י' א', לומדת בתיכון והקונסרבטוריון ליד האקדמיה למוזיקה ולמחול בירושלים, ואני מנגנת על קלרינט 5 שנים. חמש? 5 שנים. אוקיי. וניר? בוקר טוב, שמי ניר אלדורות, אני בן 14, מנגן בכינור, לומד בבית ספר קלעי גבעתיים. ועכשיו אנחנו ככה בחופש הגדול, אז גם בחופש הגדול, עדן, אתם מתאמנים על פסנתר? על, במקרה שלך, פסנתר? כי אני מכינה את התוכנית לשנה הבאה. מה זה אומר? מה התוכנית שלך לשעה הבאה? את היצירות החדשות, כי עכשיו עשיתי את הקרן, ואני צריכה... מה זה עשית הקרן? זה בעצם תחרות? זה מבחן. עשית מבחן וקיבלת ציון גבוה? הם לא אומרים מיד, הם יגידו איפשהו בספטמבר את התשובות, אם עברתי או לא. אוקיי, ואז בעצם את נתמכת על ידי הקרן, שזה מאפשר מה? יותר מורים פרטיים? איך זה משפר את הנגינה שלך, את הכישרון שלך? הם נותנים מלגה כדי לעזור לנו להמשיך ללמוד. אוקיי. לורל, כמה שעות את מתאמנת ביום? שעה, שעה וחצי ביום. אז, רציתי כאילו להגיד, זה הכל? כי תמיד נראה לי שצריך הרבה יותר מזה. בכלים אחרים כן, כלי נשיפה זה קצת יותר קשה, כי צריך לשמור על הנשימה, וזה קצת קשה למי שלא בכושר כל הזמן, מבחינה של נגינה. הבנתי, זאת אומרת שאת מתאמנת על הנגינה שעה וחצי, אבל מה את עושה למשל כדי לשפר את הכושר? כי כמו שאמרת, זה כן קשור לשימה, לריאות. זה בהחלט שגרה, זה בהחלט שגרה, חייבים להתאמן כל יום בשביל לשמור על זה. אז את עושה אימוני ספורט ממש? גם, אני רצה. ואני גם מתאמנת בחדר כושר, במסגרת בית הספר. זהו. יאיר, זה כיף לכם? זה מאוד מאוד כיף. זה תחושה מדהימה, זה האימונים וכל המוזיקה, זה בהחלט חלום מדהים. מה החברים שלך חושבים על זה? רוב החברים שלי הם לא מוזיקאים, הם יותר כאלה שמתעסקים בספורט ולימודים, ובאמת ש... באמת, לפי דעתי, להכניס קצת מוזיקה לחיים זה דבר מדהים. עדן, אני יודעת שיש לכם הרבה תחרויות. לפני תחרות, זה מלחיץ או זה יותר מרגש אותך? גם וגם. גם וגם, מאוזן. כן. ולורל, אם את צופים בנו, את יודעת, אני לא רוצה להגיד, כי אני לא יודעת בוודאות, אבל יש לי הרגשה שרוב הנוער לא במיוחד יבחר לשמוע מוזיקה קלאסית. זה נכון. אוקיי, שומעים מוזיקה אחרת. את חושבת שהם מפסידים? שכדאי להם להיחשף למוזיקה קלאסית? אני חושבת שכן, במידה כמובן. אני חושבת שזה תורם להתפתחות, להקשיב משהו שהוא קצת אחר. ובהחלט זה משהו נוסף לחיים, ואני חושבת שזה יכול לגוון. להשאיר. כן. יניר, מה החלום שלך? החלום שלי זה להיות סולן ולהופיע בכל רחבי העולם. אני לא יכול לנבא מה יהיה בעוד שנה או 10 שנים, אבל באמת החלום שלי זה להחתים, זה לשים חותם בעולם המוזיקה. אוקיי. ולגרום גאווה גם לכל מי שתומך בי, למשפחה שלי, לבית ספר שלי, למשכנות, לקרן שרת, ולבית ספר שלי. אז עדן, יניר כאן ציין את המשפחה, ואת המורים, ואת בית ספר, באמת צריך כזה מעגל של תמיכה כדי לממש את הכישרון הזה? כן. ההורים שלי מאוד תומכים בי ועוזרים לי. ומה זה אומר? זה אומר הסעות, זה מקלים עלייך בדברים מסוימים? כן, וגם אמא שלי מאוד עוזרת לי, אפילו שהיא לא מוזיקאית, אבל היא מאוד אוהבת מוזיקה קלאסית, והיא עוזרת לי בשיעורים. לאוריאל, יש לך אחים? כן. איך האחים שלך מפרגנים לי? מנגנים גם? אחי רוקד, ואחותי הקטנה עדיין לא עסקנו בנגן את זה. בת כמה היא? בת 3. אוקיי. כן. אז בגיל 3 עוד אף אחד מכם לא התחיל, נכון? לא. הכי מוקדם זה כזה 5. אני 5, כן. ומיד התבייתתם כל אחד מכם על הכלי שלו? אני לא. אני התחלתי בגיל 9 לנגן על חלילית במסגרת פרויקט בית הספר היסודי. ומשם, אחרי שניגנתי שנה, החלטתי שאני רוצה להתקדם במוזיקה, והלכתי ובחרתי על עצמי את הקלרינט. ומאז אני מנגנת. אתם אמרתם כאן פחות או יותר שעה וחצי ביום, אבל יש לי הרגשה שככל שאתם תתקדמו מן הסתם, תידרשנה יותר שעות ביום. אתם מוכנים לזה, יניר?
אני, שזה... בימים של לחץ, של בית ספר ומבחנים, זה לכנרים, זה לפחות 4 שעות, בימים של פחות לחץ ובימים של חופש, ימים רגועים יותר, זה לפחות 5-6 שעות, ולפני הופעות זה יכול להגיע אפילו ל7-8 ואפילו יותר. זה שעות על גבי שעות של אימונים קשים. הבת שלי מתופפת ובבית היא מתאמנת על תופים אלקטרוניים עם אוזניות. במקרה שלכם אין אופציה כזאת, אולי סנדר. איך השכנים? אני נמצא בממד, השכנים בסדר. אבל בממד אתה מתאמן. אני עכשיו עברתי לממד, כי השכנים זה מפריע. זה הפריע להם. כי מ2-4 אסור, אז... וגם יש לציין, כשאתם מתאמנים, זה לאו דווקא יצירה. האימון יכול להיות על אותו קטע עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. בואו נודה להם את זה, יכול קצת לחרפן. יפה, אז אני מאחלת לכם, לשלושתכם, המון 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 בהצלחה, שתגשימו את החלומות שלכם. יניר, אתה רוצה להגיד משהו? רגשתי שכאילו בא לך להגיד משהו? לא. אז המון בהצלחה. תודה רבה. תודה. ותודה שבחרתם להיות כאן ולשתף. תודה רבה. אז עכשיו אני רוצה להגיד שלום לחברת המערכת שלנו, טל מזרחי.